מתי הוא יחשוב שזה טוב? רגע, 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 תעצור, אתה תמתין, תעצור, תקשיב, תעצור. קודם כל זה המבנה הכללי. זה המבנה הכללי. זאת אומרת, שאם אתה רוצה לגרום למישהו לספר לך דברים אישיים, אתה צריך לעשות שני דברים. אחד, לגרום לו להבין שזה לא יעשה לו רע. שתיים, לגרום לו להבין שזה יעשה לו טוב. או לפחות להגדיל את הפער, יכול להיות שהוא חושב שזה יעשה לו רע, אבל תגיד לו, אבל זה יעשה לך יותר טוב מרע. אתה הבנת? את קודם כל פה אנחנו הולכים מדורג את התשובה. אתה הבנת? מה הבנת? שצריך להבין שזה שספר לי, זה יגרום לו להבין טוב מרע. נכון, שזה אומר או שתספר לו כמה זה טוב, או שתגרום לו לחשוב כמה טוב יצא לו מזה שהוא יספר לך משהו, או שתגרום לו לחשוב שלא יקרה לו שום דבר אם הוא יספר לך, אבל זה לא מספיק טוב, כי עדיין גם צריך שיהיה לו סיבה כן לספר לך, ובאופן כלי אתה צריך ליצור את המוזניים שכשיש לו בחירה לספר או לא לספר, שהוא יגיד אני בוחר לספר כי אני חושב יצא לי יותר טוב מרע. יפה. עכשיו, מה חשוב יותר? שתשכנע אותו שלספר לך יעשה לו טוב, או שתשכנע אותו שלספר לך לא יעשה לו רע? מה חשוב יותר? מבית מסוים זה לא משנה, כי בסופו של דבר מה שמשנה זה המינון ביניהם, הפער ביניהם, זה לא משנה, לא משנה מה תשכנע אותו, לא משנה מה תשכנע אותו, רק חשוב שהוא יחשוב שזה יותר טוב ורע. אבל מה שאתה אמרת זה גם נכון, כי בסופו של דבר כדי שהוא יספר לך הוא גם צריך לחשוב שזה יותר טוב ורע. אם אתה רק תשכנע אותו שזה לא רע, עדיין למה שתהיה לו סיבה לספר לך. למדת למה הוא... כאילו לא מספיק רק שתשכנע אותו שזה לא רע בכלל, אבל עדיין למה לספר לך? עדיין צריך לחשוב שזה טוב. אוקיי. עכשיו בוא נתקדם קדימה, יותר פנימה בעניין. רק תראה איך מנתחים את הדבר. הכי מובנה. יפה. עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו, שלב ראשון שאתה רוצה שמישהו יספר לך משהו, עכשיו, יש כמה אפשרות. יש באופן כללי, אתה רוצה שמישהו יספר לך דברים אישיים. ויש באופן פרטי, שאתה רוצה שמישהו מסוים יספר לך משהו מסוים, שאתה כבר יודע את הסיפור, אתה רק רוצה שהוא יפרט עליו. תמיד בכוונה. שזה אסטרטגיה שונה. יש את הכללי. אני רוצה שהוא ייפתח ויספר סיפורים, ויש את הפרטי. אני רוצה שהוא יספר לי בדיוק מה קרה שם ושם. עכשיו, אם אתה יודע את הפרטי, זה יותר קל. כך אתה יכול לשאול את עצמך שאלות יותר ממוקדות, למה יכול להיות שהוא יחשוב שלספר עשה לו רע, ולמה אני יכול לגרום לו לחשוב שאת הסיפור הזה ספציפי אם יספר עשה לו טוב. אוקיי? עכשיו אז בוא נתחיל קודם כל בכללי. בוא נניח שאתה באופן כללי רוצה לגרום למישהו להיפתח ולספר לך סיפורים אישיים, שזה אחד אפילו בזוגיות שמישהו לא משתף. דוגמה. השלב ראשון שאתה צריך לשאול את עצמך, או שלב ראשון או שלב שני, זה לא משנה, אבל בוא נניח שזה שלב ראשון, למה שהוא לא ירצה לספר לי? אמרת, השלב ראשון שאתה צריך לך, למה שהוא לא ירצה לשתף? או למה אני חושב שהוא חושב שהוא לא ירצה לשתף? לא למה לא כדאי לו לשתף, אלא למה אני חושב שהסיבות שלו לא לשתף. אמרת? מה אתה מבין? אני צריך לחשוב למה, מה יכול להיות להיות הסיבות שלו שלא משותף אותי. יפה, בדיוק. לא איזה סיבות אני חושב שלא כדאי לו לשתף, אלא איזה סיבות אני חושב שיש לו לא לשתף. אוקיי? אוקיי, ואז אתה אומר, איזה סיבות יכולות להיות לו לא לשתף? אבל איזה סיבות יכולות להיות לבן אדם לא להיפתח, לא לספר דברים אישיים? שישפטו אותו, מה, אבלו, מה? אז קודם כל אנחנו יודעים את התשובה הכללית, שהוא חושב שזה יעשה לו רע בצורה כלשהי, או שזה מגדיל את הסיכוי שזה יעשה לו רע בצורה כלשהי. כי למה שבן אדם לא ירצה לעשות משהו? כי הוא חושב שזה אולי יעשה לו רע. יותר רע מאשר הטוב שהוא חושב זה יכול לצאת לו מזה. זאת אומרת שהסיבה שבן אדם לא ירצה לספר לך משהו, זה כי הוא חושב שזה עלול לעשות לו רע, הסיפור. אז שלב ראשון, אתה צריך לוודא, לגרום לשני להבין שזה לא עשה לו רע אם הוא יספר לך. עכשיו, איך אתה גורם למישהו להבין שזה לא עשה לו רע אם הוא יספר לך? כגון לדוגמה, דזר, שאתה אומר לו, תקשיב, אל תדאג, אני לא אשפוט אותך. אני אוהב אותך איך שאתה, כל מיני כאלה, בסדר? עכשיו, זה טכניקה אחת שאתה אומר לו בפירוש, לא יקרה לך שום דבר רע אם תספר לי. כמו זה. אוקיי. אפשר גם להתחיל מעצמך, לספר משהו. ואז הבאדם יקבל ביטחון, וגם הוא מספר. לא, אבל למה שזה יעבוד? מה השכל שבדבר? אבל למה שזה יעבוד? מה השכל שבדבר?
כן, למה מישהו, רגע, למה מישהו מספר לך סיפור על עצמו, למה שזה יגרום לך לחכה לרצות לספר לו, לכאורה, איך זה גרם לך לחשוב שלא יקרה לך דבר רע מזה שתספר לו? כי זה מין כאילו... כל אחד שומע סוד של השני, כאילו הוא לא יכול לגלות, כי גם אתה יכול לגלות, אז כאילו מין... זה כאילו אני לא פחד שהוא עושה לי רע, כי אם הוא יעשה לי רע אני אעשה לא רע. מין כזה מאזן, אתה יודע ש... ואם הוא ספר לך דברים שהוא לא, שאתה לא חושב שהוא מפחד? כאילו סוג שאתה... לא, אבל יש בזה שכל יותר עמוק. ברגע שמישהו מספר לך סיפורים אישיים, הוא כאילו אומר לך, אני מרגיש איתך בנוח, אני חושב, כאילו אני מרגיש איתך בנוח במובן של אני אוהב אותך, אני כאילו אוהב אותך, אני חושב שאתה טוב לי, כאילו, ואז אני משתף אותך, אז אני אומר, רגע, אם הוא אוהב אותי, אז אולי גם אני יכול לאהוב אותו. אז הוא לא ישפוט אותי. משהו כזה. אבל המהות היא לא בגלל שהוא סיפר לך, אתה מספר, אלא המהות היא שאתה לא מפחד שישפטו אותך, כי אתה אומר, וואלה, הבן אדם הזה כאילו מרגיש איתי בנוח, אז הוא קרוב אליי, אז אם הוא קרוב אליי, אני מניח שהוא לא ישפוט אותי, ואם הוא לא... למרות שלפעמים, נגיד בכלא, נגיד, מדובבים אותך בדיוק בשיטה הזאת, אז אתה מספר, אבל שלא רציתי לספר, כי הוא בדיוק סיפר לך, ואז אמרת כן, אז אני אספר, ואז זה יתברך שהוא בכלל שתול של ההפקה. זה עבד, זה עיקר. לא, אבל אתה צריך להבין את התהליך שבמוח, כי הוא מספר סיפור, מישהו מספר לך סיפור, אז אתה מניח, אם הוא מספר לי כזה סיפור, כנראה שהוא חבר שלי. הוא לא חבר שלך, אין לו שום קשר אליך. תמיד זה כמו היצר הרע בא אליך, אומר לך, בוא, לאיזה משהו, אז אחר כך הוא בא אליך בסיבוב. ואתה אומר, איך הפתיע אותי? בסדר, היית צריך יותר רגע. אוקיי, עכשיו בוא נחזור עוד פעם לכללי יותר. איך אתה יכול לגרום למישהו לחשוב שאם נספר לך משהו, זה לא יעשה לו רע? תשובה. אני עכשיו אתן תשובה יותר מפורטת, יותר לזה. באופן כללי, ככל שתגרום, תתרכז טוב טוב. קודם כל בוא נלך לכללי, ככל שתגרום לאותו אדם להרגיש יותר טוב באופן כללי, שים לב, לא ככל שהוא ירגיש יותר טוב בגללך, כאילו שהחיים שלו יותר טובים בזכותך, ככל שהוא יחשוב שהטוב שיש לו בחיים גדל בזכותך, אז ככה באופן כללי הוא כבר רואה אותך כאוהב ולא כאויב, אוקיי? אבל אם אני מחכה, אתה מבין את הכוונה? זה לא תן לו צדקה בסתר, לא, הוא צריך לדעת שטוב לו בזכותך. אבל אם אני רוצה לחדד את זה עוד יותר, ופה זה החידוד יותר חשוב, אם אתה רוצה שמישהו ירגיש מנוח לספר לך סיפורים, אז אתה צריך לגרום לו להרגיש טוב, לגרום לו להבין שהוא מרגיש טוב בזכותך, אבל לא בצורה פורמלית, כן? כי אז הוא ירגיש עוד יותר רע מזה שהוא תלוי בך. אבל אתה מבין למה אני מקווה, נכון? לא פורמלי שהוא יגיד לו, אתה יודע, זה בזכותי, זה בזכותי. כי אז כאילו הוא יגיד, אתה שולט בי בכלל. הכוונה שהוא ירגיש טוב ושהוא ידע שזה בזכותך. שיהיה מודע. אבל מה שחשוב יותר זה שתגרום לו להרגיש טוב ותיתן לו תחושה שאתה נותן לו טוב ועושה לו טוב בלי תנאים. זה מהות הדבר. למה? כי אם אתה נגיד רוצה שמישהו יספר לך סיפורים ואתה תעשה לו המון טוב אבל זה תמיד יהיה עם תנאים, אתה דווקא מקטין את הסיכוי שהוא רוצה לספר לך. הוא אומר, אני אפחד לאבד את הטוב בגלל שיש תנאים, שזה מותנה בתנאים, ואם אני אספר לו סיפור אולי הוא יבין ככה. אז עכשיו, אם אתה נותן לבן אדם השני תחושה שאתה אוהב אותו בלי תנאים, באופן כללי, ככל שהתחושה שנתת לו, שאתה אוהב אותו בלי תנאים גדולה יותר, ככה אתה מגדיל את הסיכוי שהוא יספר לך, שהוא ירגיש בנוח לספר לך. עכשיו יש פה עוד כמה עומקים, כי אם אתה גורם למישהו להרגיש שאתה אוהב אותו בלי תנאים, אתה בעצם גם יוצר, קודם כל אתה מקטיל לו את הפחד שהוא יספר לך יהיה לו רע, אבל דבר נוסף, אתה גם מגדיל לו את הרצון לספר לך למה, כי בן אדם רוצה להרגיש שבן אדם רוצה להרגיש שאוהבים אותו בלי תנאים. אוקיי? רוב בני האדם, רוב הזמן, נניח. והרצון של האדם להרגיש שאוהבים אותו בלי תנאים, דוחף אותו, ידחוף אותו לספר לך, כי הוא רוצה להרגיש שאתה אוהב אותו בלי תנאים. עצם זה שאתה אומר לו, אני אוהב אותך בלי תנאים, להגיד, אוקיי, וואלה, יש מישהו שמוכן לאהוב אותי בלי תנאים, אולי אני אספר לו, ואז הוא יאהב אותי בלי תנאים, ואז הוא יגרום לי לאהוב את עצמי בכלל, לדוגמה. זה לא באמת בלי תנאים באופן שום דבר בעולם הזה הוא לא בלי תנאים וכולי וכולי וכולי, אבל באופן כללי, וגם באופן כללי גם לא באמת אכפת לו לספר לך, ומצד באמת הוא גם לא באמת מפחד לספר לך, ומצד שני הוא גם לא באמת רוצה לספר לך, אבל באופן יחסי הוא מפחד, באופן יחסי הוא רוצה, באופן יחסי זה בלי תנאים, באופן יחסי בגלל שזה בלי תנאים, הוא אומר, הוא אוהב אותי בלי תנאים, אז אם הוא אוהב אותי בלי תנאים, אז אני יכול לשפר לו, ואז יש לי אינטרס. אתה כאילו תראה לו גם איזושהי, אתה יודע,
לא דווקא אהבה, תסרב לו לדברים שהוא מבקש. אמת, אמת, אמת. לא דווקא אהבה מתנאים. אמת, אבל ככל שיהיה יותר מקרים שאתה תגרום לו להרגיש נפרדות ממך, שאתה תדחה את הבן אדם, שהוא יספר לך משהו ואתה תשפוט אותו, ככה אתה מקטין את הסיכוי לכך שהוא רוצה להסתכן עוד פעם, להיפגע ממך. זה האמת. אז מה זה בעצם? עכשיו, אז מה זו הפרקטית? מה זו הפרקטית? שאם אתה רוצה לגרום מישהו לספר לך סיפורים, להיפתח לספר סיפורים, אז באופן כללי אתה צריך לנסות לשדר לבן אדם שאתה אוהב אותו בלי תנאים. איך אתה גורם לבן אדם להרגיש שאתה אוהב אותו בלי תנאים? יש כמה דרכים. דרך ראשונה, בכל פעם שהוא מספר על עצמו דבר שיכול להתפרש כביקורת, אתה אומר לו, לא, זה לא ביקורת, זה בסדר, אתה בסדר. וכל פעם שהוא מזכיר שיש בו איזה חיסרון, אתה מגונן עליו, לא, זה לא חיסרון, זה יתרון. בסדר? או זה לא משנה, או תקבל את עצמך איך שאתה, וכו' וכו'. אדם פה צריך לעשות את זה בחוכמה, כי הוא צריך להאמין לזה שאתה אוהב אותו בלי תנאים. אם אתה כל הזמן תאהב אותו, אז הוא יגיד לך משהו פה חשוד. אז כאילו צריך לעשות את זה בחוכמה, שאולי טיפה תעביר ביקורת, אבל אז מיד כן תאהב אותו. ושהוא, כאילו, יש פה איזה סיפ... כאילו אם אתה כל הזמן רק תקבל אותו בלי תנאים, הוא יגיד כן, אז זה כבר לא, לא רציני, הוא מנסה אולי לעבוד עליי. עכשיו, אבל יש פה עוד תחכום מסוים. יש שכל מסוים שאם אתה רוצה לגרום למישהו לחשוב שאתה תאהב אותו בלי תנאים, אתה יכול לספר לו סיפורים מסוימים על דברים מסוימים שזה יגרום לו לחשוב שאתה אהב אותו בלי תנאים. מה לדוגמה? באופן כללי, הנושא של שיפוטיות. אם אתה נגיד לדוגמה, רוצה שמישהו ירגיש איתך בנוח לספר לך סיפור, אתה נגיד, אתה יכול לדבר איתו על פוליטיקה, כלומר לדבר איתו על פוליטיקה, נותן את זה כדוגמה, ולגיד לו, אתה יודע, גם זה וזה צריך לדון אותו לקו זכות. כל אחד יש לו את החסרונות שלו, ואנחנו כולנו בני אדם. כל מיני דברים כאלה שהם כאילו כללים על משהו אחר, אבל אתה בעצם כאילו מנסה להגיד לו, תקשיב, בסדר, אנחנו מבינים שגם אחרי שחסרונות נקבל אותו איך שאתה. כאילו, פעמים אם אתה מדבר איתו על נושאים אחרים, אתה משדר לו שאתה מקבל את האנשים אחרים בלי תנאים, או נגיד שאתה אפילו עושה יותר קיצוני, אתה אומר, תראה איזה אנשים טיפשים שהם שופטים את ההוא שם, מה, הם לא יודעים שגם להם יש חסרונות, מה הם שופטים אותו בכלל, מה הם לא מבינים, ואסור לשפוט אנשים, וכל מיני דברים כאלה, אז הוא ישר עושה את ההשלכה על עצמו, מה, באמת, הוא לא ישפוט אותי, אסור לשפוט אותי, הוא ילד, טוב, זה הסיפור. זה מהצד של איך לגרום לו להרגיש פחות רע. נכון, שהוא פחות יפחד לספר את הסיפור. עכשיו השאלה היא, הבנו? מה הבנו עד כאן? מה הבנת? שכדי לעשות את זה גם אתה יכול להשליך את זה, כאילו להראות את זה על אחרים, איך יש לך לאחרים. בתוך כדי שאתה מדבר על אחרים, אתה אומר לו, מה אתה חושב? שלי אין חסרונות? שלך אין חסרונות? גם לך יש חסרונות, גם יש חסרונות, וגם את החסרונות שלך אני מקבל, כאילו, צריך לקבל. ומי ששופט, מי ששופט אותך, אתה כאילו בצורה עקיפה, אתה מדבר איתו עליו. אוקיי, עכשיו, ואפשר לפתח את זה וכו' וכו' וכו'. אוקיי, עכשיו, איך גורמים לבן אדם לרצות לספר לך? איך גורמים לו לחשוב שיצא לו דבר טוב מזה שהוא יספר? אז כאן עוד פעם עושים את אותו תהליכים. לדוגמה, ברגע שהוא סיפר לך דבר אישי, אתה גורם לו להרגיש טוב עם עצמו. נגיד, אני כאילו רוצה לחדד את זה לכיוון, זה יכול להיות שזה אותו דבר, אבל רק לחדד את זה. ברגע שהוא סיפר לך דבר אישי, תתמוך בו, תעודד אותו, מה שזה לא יהיה, אז הוא יודע, כל פעם שסיפרתי דבר אישי, יצא לי מזה דבר טוב. כאילו כמו כלב כזה, שאתה מאלף אותו, אתה עשית אהבה, אתה עשית אהבה, אתה עשית אהבה. אנשים הם טיפשים, הם לא חכמים. זה כאילו טמטום. אתה אומר, עשיתי ככה, יצא לי טוב, טוב, בוא נעשה את זה עוד פעם. עכשיו, מה זה שונה מכלב? שאתה אומר לו בוא, אתה זורק לו הוגיה. לא אתה דבר. הם לא טיפשים, אולי זה החוכמה הכי גדולה. אבל אתה יודע, עשה לך את המלכודת, כאילו מפתים, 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 טוב, עכשיו בוא תיכנס. כאילו הגעת לשחיטה. עכשיו, אז תראה, קודם כל, ברגע שהוא מספר לך דבר טוב, ברגע שהוא מספר לך משהו, תגרום לו להרגיש טוב. עכשיו, דבר נוסף, באופן כללי, עכשיו, איך תגרום למישהו שכשהוא מספר לך משהו להרגיש טוב? תשובה, תבדוק איפה הדברים שאתה חושב שהוא מרגיש לא בנוח עם עצמו במה שהוא סיפר בסיפור, ותגרום לו להרגיש טוב, או באופן ישיר או באופן עקיף. עוד פעם, באופן ישיר, כשהוא מספר לך סיפור על משהו שקרה לו, שהוא לא אוהב בעצמו, תדון אותו לקו זכות, תגיד לו לא, אתה רק בן אדם, הכל בסדר, מה שזה לא יהיה, וכו' וכו', יהיה בסדר, יהיה טוב, כל מיני כאלה.
אבל דבר נוסף, לא באופן עקיף. כי אם אתה נגיד, אם אני מביא פה עוד תחכום, אם נגיד מישהו מספר לך סיפור, ואם אתה תדון אותו לקו זכות, הוא לא יקבל את זה, אז אתה יכול לדון לקו זכות מישהו אחר, ולגרום לו כאילו להרגיש טוב עם עצמו, בגלל שדנת לקו זכות למישהו אחר, ואז אומר, אז אני סיפרתי לו, ואז זה גרם לי טוב, שכשהוא אמר מישהו אחר, אז הוא התכוון גם אליי, ואז זה גרם לו, כאילו, תמיד בצורה עקיפה, בכלל גרם אותו להרגיש טוב, בגלל שהוא סיפר על עצמו משהו. ודבר נוסף, אתה יכול להסביר באופן כלים, מה היתרון בלספר סיפור? שיש מישהו שאתה משתף אותו, שיש מישהו שיכול לתמוך בך, או נגיד, אתה עושה עוד פעם עוד סוג של מניפולציה, אתה אומר לבן אדם, תקשיב, אני רוצה לספר לך משהו, אני מרגיש רע עם עצמי, אני רוצה שתתמוך בי, אני מרגיש שאם אני אספר לך יהיה לי יותר טוב, אז אתה כאילו מדבר איתו עליו, אתה מדבר על עצמך, אתה בעצם מדבר עליו, אתה כאילו כל פעם נגיד, אתה אומר לו, אני רוצה לשתף אותך במשהו, שזה יעשה לי יותר טוב, או אני מרגיש רצון, ואז אתה כאילו מסביר לו את האינטרסים שלך, ואתה בעצם מדוחף לו מה האינטרסים שלו לספר לך. זה פחות או יותר מהות. אתה עושה זאת, אתה יכול לדוגמה? למה אתה חושב שהוא יחשוב שהוא רוצה לספר לך? כן, נגיד הוא רוצה לחלוק עם מישהו, אז אתה אומר לו, תקשיב, אני מרגיש שאני רוצה לחלוק איתך על סיפור אישי שלי. אני מרגיש שזה יעשה לי יותר טוב לשתף. כשאתה אומר לו, אני מרגיש שזה יעשה לי יותר טוב לשתף, עכשיו גם פה שימו לב לתחכום. שימו לב, יש, אני מרגיש שזה יעשה לי יותר טוב לשתף אותך, ויש, אני רוצה לשתף אותך, כי זה עושה יותר טוב לשתף. מה נדע על זה? שמת לב? לי ובאופן כולם. פה. יש, אני רוצה לספר, כי זה יעשה לי טוב. אוקיי, לך טוב, לי אולי לא. יש, אתה יודע, יעשה לי טוב לשתף אותך, כי זה עושה טוב לשתף. מעניין, סוף מעניין כזה. אז אתה אומר לו בסוף, אתה יודע, גם אתה, אם תרצה, אתה יכול לשתף אותי. לא צריך להגיד את זה אפילו. לא משנה, בעיקרון. לא, אם תגיד את זה, אני חושב שאתה באמת, זה מה שאני לא, אתה יכול בסוף הסיפור, או תרגיש בנוח, או אני שמח שאני מרגיש איתך בנוח, אני שמח שאנחנו אוהבים אחד את השני, אני שמח שאנחנו לא שופטים אחד את השני. כל מיני כאלה. אני שמח שאנחנו מבינים אחד את השני, שאתה מבין אותי, שאני שמח שאנחנו מבינים, אני שמח שיש בינינו הבנה, אני שמח שאנחנו יודעים שאנחנו אוהב בני אדם, ושאנחנו לא שופטים את עצמנו. מה מהות הדבר? מהות הדבר היא שהבן אדם לא עושה פעולה שהוא חושב שתעשה לו יותר טוב מרע, הוא עושה פעולה שהוא חושב שתעשה לו יותר טוב מרע. סליחה, הבן אדם לא עושה פעולה שהוא חושב שתעשה לו יותר רע מטוב, הוא עושה פעולה שהוא חושב שתעשה לו יותר טוב מרע. אם זה ניטרלי, הוא גם יעשה כלום כדי לחסוך מאמץ, שזה בעצם אומר שהוא חושב, שים לב, אם בן אדם חושב שהפעולה תעשה לו טוב ורע באופן שווה, הוא לא יעשה אותה. למה? כי אם זה באופן שווה, זה אוטומטית הופך להיות יותר רע מטוב. למה? כי יש מאמץ שכרוך בעשיית הפעולה. אבל אם בן אדם חושב שמשהו יעשה לו טוב ורע, דוגמה, האם אומרים לך, תביא שקל, תקבל שתיים, אתה מביא, נכון? אומרים לך, תביא שקל, תקבל חצי, אתה לא מביא. אבל אם אומרים לך, תביא שקל, תקבל שקל, אתה גם לא עושה. למה? כי אתה אומר, למה אני להתאמץ? זאת אומרת, המאמץ בעצם תמיד הופך את זה ליותר רע מטוב. אז אם זה שווה, אז אוטומטית, בגלל שאתה צריך להתאמץ לשנות, זה כבר נהיה יותר אמיתו. עכשיו, ועוד פעם, מהות הדבר היא, הבן אדם חושב שאם הוא יספר לך את הסיפור באופן כללי על גישרה, למה שבן אדם חושב שאם הוא יספר לך את הסיפור על גישרה, מה ההשלכות של הסיפור, המשמעויות של הסיפור, שתשפוט אותו על הסיפור, מישהו אולי יספר למישהו שיחשוב שהוא, צריך לשקלל את כל החישובים, אולי הוא מתבייש, אולי הוא לא מרגיש בנוח, אולי מישהו פעם צעק עליו. יכול להיות דוגמה, נגיד שמישהו סיפר או שיתף פעם מישהו והוא בגד באמון שלו, נגיד. אז צריך לדחוף לו לראש, אתה יודע, למרות שבגדו בנו בעבר, אנחנו צריכים להתחיל דף חדש, וזה שפעם אחת נכשלנו, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים לעשות שוב פעם. כמה דברים כלליים כאלה. אבל פעם, זה ככל שיש יותר אינפורמציה לבן אדם, למה הוא לא רוצה לספר, אז אתה בונה לו, אז אתה לוקח למה הוא לא רוצה לספר, כי מה ההפך של זה? משהו. ואז אתה דוחף את הרפק.